רגע, איפה שלומי? איפה שלומי? שלומי, כן למטה, נו. רד. אשים את שתי ידיי בין ידיי, וגם אם לפעמים כואב, צריך להתמודד. סליחה, לאן הם רצים? מה זאת אומרת? הם רצים לאירוע השנה? תגידי למה את כל המילים שבלב לקחת לי ולי זה כואב עם כל הרגע Gotta ignite the light and let it shine just on the night.